איתנו עורך הדין בועז בן צור, פרקליטו של אפי נווה. שלום לך, אדוני. שלום וברכה. כן, אני מניחה שגם אתה מכיר את הפרסומים האלה על איזשהו הסדר מותנה. אתם חושבים אולי שהסדר כזה ישרת את המטרות שלכם? תראה, אנחנו לא נכנסנו לדין ודברים עם הפרקליטות בשלב הזה, ולכן הפרסום הוא מעט מוקדם. אני לא משוכנע ש... אני אגיד אולי מילה אחת מה זה הסדר מותנה. הסדר מותנה אומר שבעצם לא מעמידים, אין הרשאה, לא מעמידים לדין בנסיבות העניין, תוך כדי התחייבויות מסוימות לגבי העתיד. אני חושב שהעמדה שלנו בנסיבות העניין בכל מקרה, שאין מקום משיקולים שאם צריך אני אפרט אותם, אין מקום בכלל להעמיד לדין וגם לא להגיע להסדר מותנה. אני חושב שזאת תהיה העמדה שלנו. העמדה הזו נסמכת גם על הנסיבות של ביצוע אותו מעשה, גם על ניתוח משפטי וגם על שיקולים כלליים של הפרקליטות שמופיעים בהנחיות של פרקליט המדינה ביחס לעבירות שהן חמורות יותר, שבמקרה שמדובר במקרה ראשון אין העמדה לדין. אז אם אנחנו מנסים להכיל את עקרון השוויון על המקרה של מר נווה, וצריך להכיל את העיקרון הזה, אז דומני שאין מקום בנסיבות העניין לנקוט בהליכים נוספים. אני כמובן לוקח בחשבון את העובדה שמדובר במקרה שאירע, מדובר בטעות שבשיקול דעת, אנחנו לא מקלים ראש בטעות הזו. לכן אני אומר שמר נווה כבר ברגע, כבר בשעות הראשונות, אישר שאכן נפלה תקלה במעשהו, הוסיף את הנסיבות הנוספות שישנן, אבל אנחנו לא מתכחשים לכך שמדובר באירוע מצער שלא היה צריך לקרות. היום למשל בדמרקר טוענים שההגנה שלכם היא קצת בלוף, כי אתם אומרים שהאישה הזאת לא הייתה מסורבת כניסה לארץ, אבל אם בעצם היא יצאה בלי להחתים את הדרכון שלה, בחזור, אם היא הייתה מנסה להחתים, היו עוצרים אותה, ככה שהיא לא בדיוק הייתה מותרת. אני לא מבין ככה את הטענה של הבלוף, אני לא יודע איזה טענה היא מסוג טענות הבלוף. הטענה שלנו אומרת שעל רקע נסיבות אישיות, ועל רקע נסיבות אישיות בכלל, רק הנסיבות האישיות עמדו שם על הפרק, נעשה, קרה אותו אירוע. עכשיו, לכן לא ברור לי הכניסה והיציאה. ברור שהכניסה והיציאה זה מתייחס לאותה נסיעה, ולכן אנחנו מדברים במשהו שלמעשה נעשה בצוותא חדא, כלומר במהלך אחד. לא, אני אסביר את הטענה הזאת, כי עורך הדין נווה טען שמדובר ברגע של פאניקה, ברגע של פאניקה, אבל אם הם גם יצאו את גבולות הארץ בצורה הזאת, אז אי אפשר כבר לעטוף את כל זה באיזשהו רגע קטן של חוסר שיקול דעת. זה אותו דבר, זה אותו דבר, זו אותה נסיעה, זו נסיעה אחת, לכן אי אפשר לחלק אותה לשני חלקים ולהגיד שזה שני אירועים נפרדים. לטעמנו זו אותה נסיעה, אותו שיקול שעמד ביציאה, והשיקול התייחס בעצם לרגישות מובנית שהייתה באירוע הזה. אגב, הרגישות הזו, אני אגיד אותה, הרגישות הזו לא קשורה כהוא זה, לא בניסיון להשפיע על איזשהו הליך משפטי שמתנהל, כי אני ראיתי פרסומים בין היתר בדמרקר, שבוחנים את הנושא, ובסדר, אני מבין שהנושא הזה נבחן וצריך לבחון אותו, אז אנחנו צריכים לבחון קודם כל את האירוע שקרה. אני לא מקל בראש מצד אחד, אני חושב על שאירוע חד פעמי, בנסיבותיו, אז הוא לא מקים יסוד לעבירה. אני מזכיר שמר נווה הוא גם נבחר ציבור, נבחר של ציבור עורכי הדין, ולכן כשהנושא הזה יעלה על הפרק, נדמה לי שבסופו של דבר אין מקום להגיע למסקנה שצריך להכביר או להוסיף על מה שכבר, נקרא לזה משהו שהוא שילם, אגב הוא ייתכן שבצדק, גם בצד האישי וגם בצד הציבורי. אני, קשה לי לראות מניעה בנסיבות העניין מלשמש חבר בוועדה לבחירת שופטים.